הממשלה דנה כעת בדוח שוחד בנושא ההשכלה הגבוהה, בתוך כך יש גם התייחסות לנושא שכר הלימוד, יש כוונה לייקר את שכר הלימוד בכ6%, כלומר ב1,000 שקלים. לדבר הזה כמובן מתנגדים הסטודנטים, לא רק שלא מוזילים את שכר הלימוד, אלא שאף מתכוונים לייקר אותו. השרה תמיר, שרת החינוך, אמרה אני איאבק נגד עליית שכר הלימוד לסטודנטים, אבל הסטודנטים כאמור מפגינים היום מול משרד האוצר בירושלים, ואנחנו בחרנו לשוחח עם סטודנט לתקשורת ומדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן, בנימין שוורץ שמו. שלום לך, צהריים טובים. שלום וברכה. אני מבין שהסטודנטים חשבו כל השנה האחרונה ששכר הלימוד רק ילך וירד, אבל הנה אתם מתבשרים שאולי הוא אף יעלה, נכון? אני רוצה דווקא להשמיע את הקול של הרוב השקט של הסטודנטים, שמבין שבעצם ההשכלה הגבוהה נמצאת עכשיו בבעיה במדינת ישראל, ולכן צריך לעשות ולמצוא פתרון כדי לפתור את הבעיה הזאת. עכשיו יש את הגופים הרשמיים של האוניברסיטאות, של אגודות הסטודנטים, שהם בעצם מה שהם מוצאים, הם דווקא דוחפים לקיפאון, והם לא מוכנים ללכת לשום פתרון, והם לא מציעים שום דבר. מה שבעצם הם עושים זה שביתות שכבר הוכח בשנים האחרונות שלא ישיגו שום דבר. בעצם גם העמדה שלהם אין להם שום תמיכה בציבור. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחון את ההצעה לגופו של עניין, לגופה של הצעה, ולראות מה בעצם אפשר לעשות לטובת הסטודנט. מה שאתה אומר בעצם שאגודות הסטודנטים השונות והתאחדות הסטודנטים לא מייצגים את הרוב הדומם, את רוב הסטודנטים? נכון. רק נזכיר, בנימין ברשותך, שהם נבחרו כמובן בבחירות דמוקרטיות, אז מן הסתם הם מייצגים. אם הם לא מייצגים אפשר רק להחליף אותם. בהחלט, אם אתה תבחן את העניין של הבחירות לאגודות הסטודנטים, אז לא יהיה לך קשה לראות שהסטודנטים כמעט ולא מצביעים לאגודות הסטודנטים, כך שהייצוגיות שלהם היא רק מדומה ולא אמיתית. תראה, לעצם ההצעה... כן, בדיוק. בוא נעזוב לרגע את המאבק בנושא הסטודנטים, אלה תמיד היו מאבקים ומן הסתם יישארו, אבל בנושא הזה של עיקור שכר הלימוד, מה אתה אומר על כך? זה לא סוד שוועדת שוחט, ששרת החינוך יולי תמיר בעצמה מינתה אותה, הלכה לכיוון של העלאת שכר הלימוד, אבל זה לא כל התוכנית, זה רק חלק מהתוכנית שבעצם בסופו של דבר נועדה להציל את מערכת ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל, שהיא כידוע ביחס למדינות אחרות בעולם נמצאת בבעיה רצינית. וההצעה למעשה של ועדת שוחט אומרת שאומנם מצד אחד יעלו את שכר הלימוד לסטודנטים, אבל מצד שני צריך לראות איך הם מעלים את זה, והם מעלים את זה בצורה שנראית די נבונה ודי אטרקטיבית לסטודנטים. הם בעצם אומרים שהסטודנט צריך לשלם כ6,000 שקל לשנה, והשאר שכר הלימוד תהיה הלוואה של 9,000 שקלים. וההלוואה מצד הסטודנט תוחזר רק אחרי שהסטודנט יסיים את הלימודים, ורק אחרי שהוא יסתכר מעל כ5,300 שקלים נטו לחודש. אז מה שאתה אומר בעצם לא צריך להיבהל מהכותרות של עיקור שכר הלימוד בכ1,000 שקלים, כי יש לכך גם אספקטים אחרים. כמו שאתה אומר שמצד אחד מעלים, אבל מהצד השני המדינה תיתן הלוואה לאלו שמתכוונים ללמוד באוניברסיטאות. נכון, אבל מה שמפתיע זה דווקא הפופוליזם של שרת החינוך יולי תמיר, שהיא בעצמה מינתה את הוועדה, ופתאום היא רוצה ליישם רק חלק מההצעות של הוועדה, שזה בעצם להעביר מיליארדי שקלים מצד משרד האוצר והמדינה לטובת ההשכלה הגבוהה, אבל היא רוצה להפריד את זה מהעלאת שכר לימוד. אגב, מה רע בזה? מה רע בכך שהמדינה, האוצר, יעבירו מיליארדי שקלים לטובת מערכת ההשכלה הגבוהה, כולם תומכים בזה, ומצד שני, לא ממש יעלו את שכר הלימוד, אלא יתנהל על זה דיון נוסף. אם הסטודנטים ירוויחו מכך, מה רע בכך? כי אנחנו בעצם צריכים לראות לא רק את טובת הסטודנטים, אלא בעצם את טובת המדינה ואת טובת הכלל. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אם רוצים להציל את המערכת, אז כולם צריכים לבוא, ולא יכול להיות שסטודנטים יגידו, משרד האוצר יעשה את שלו, כל אחד יעשה את שלו, אנחנו לא נעשה את שלנו, אנחנו נשאר מבוצרים בשלנו, ואנחנו בעצם לא רוצים לעשות כלום מכוחנו כדי לעזור למערכת. כן, חייבים לומר שאתה מביע באמת עמדה מעניינת. איזו שנה אתה לומד בבר אילן? שנה שלישית. ואיך אתה מממן את שכר הלימוד? מהעבודה? גם עבודה, גם עזרה ממלגה, ודרך אגב זה משהו שבכלל שווה לדבר עליו, כי יש הרבה סטודנטים שאם מצבם הוא באמת קשה, אז יש הרבה גורמים שמוכנים לממן ולעזור לסטודנטים, במיוחד לחיילים קרביים משוחררים, יש את המלגות שמסייעות להם, כך שבדרך כלל מה שקורה זה לא סטודנט שמנסים לצייר כאילו שהוא עומד במצב של פת לחם כדי לשלם את הלימודים שלו. זה לא המצב, אתה אומר.
בדרך כלל לא, אבל כאמור, יולי תמיר עם הקו הפופוליסטי שלה, שמאפיין גם את הצורה של ההתנהגות של מפלגת העבודה בקואליציה, שהיא לא יודעת אם היא בפנים או בחוץ. הם אומרים מה שנוח לציבור לשמוע, אבל כשהם צריכים לבוא ולהצביע בעד הממשלה או נגדה, אז הם מתחמקים לעשות את החובה שלהם כלפי הבוחר. בנימין שוורץ, סטודנט מאוניברסיטת בר אילן לתקשורת ומדעי המדינה, תודה על השיחה הזו. תודה רבה לך. כל טוב.